היא בגלל שאת חושבת שבשעת הזקנה את תראי את החסרונות שאת לא, שבך שאת לא רוצה לראות אותן. זה הכל, זה תמיד אותו דבר. יש לך חסרונות, אין לך יכולת אינסופית, יש לך יכולת מוגבלת, וכשתהיה זקנה, זה ייחשף בגדול ביחס לצעירים. כי גם עכשיו אין לך הרבה יכולת, אבל גם לאחרים אין יכולת, אז את לא כל כך רואה את זה. אז זה ביחס. אבל ברגע שאת תהיה זקנה, ולאחרים יהיה יכולת, ולא רק שלאחרים יהיה, את גם תזכרי שלך פעם את היכולת. כאילו דברים שאת בטוח עושה אותם, ושאת עושה אותם כאילו בקלות, אפילו לקום מפה לשם. פתאום תגידי, מה זה, אני לא יכולה לקום מפה לשם, מה קרה? מה, נזקנה? כן. אבל מה רע בזה? למה זה דבר רע? כי זה משפיל אותך, זה אומר לך, אני לא יכולה, אני לא מוצלחת, אני לא מוכשרת, אני אפס, אני לא תלויה, אני לא יכולה להסתדר בכוחות עצמי. הדברים האלה משפילים את הבן אדם. אם היית בן אדם שלא אכפת לו להיות חסר יכולת, אז לא אכפת לך גם להיות זקנה. אז בגלל שאני לא רוצה, זה, כאילו כל הזקנה מייצגת אצלי כל מה שאני לא רוצה. אם אומרים לך שכשתהי זקנה, את תהיי בדיוק כמו עכשיו, וההבדל היחיד יהיה בתאריך בלוח שנה. שבמקום שחגגו לך X, חגגו לך גיל 100. זה ההבדל היחיד. לא מפריע. לא מפריע לך? לא. אוקיי. אז את אומרת שמה מפריע לך, הזקנה או הסימפטום של הזקנה? הסימפטום של הזקנה. יפה, הסימפטומים. כל הדברים שאני לא רוצה לראות בעצם. כל הדברים שאת חושבת שבזקנה יהיו ושאת לא רוצה שיהיו. עכשיו תראי לעצמך איזה מחויבים יש לבן אדם. כאילו ואיך זה הולך להתנקם בו, כאילו מחויב שזה ומחויב שזה. מי סובל יותר מפרקינגסון? זקן רגיל שחולה בפרקינגסון או נשיא ארצות הברית שחולה בפרקינגסון? ביל קלינטון הוא חולה בפרקינגסון, נכון? משהו כזה? לא. הוא רועד, נכון? ביל קלינטון? כן, כן, תתפלאי. אוקיי. אתם לא יודעים את זה? לא. אני יודעת שיש איזה שחקן, אבל לא ביל קלינטון. לא, גם קלינטון. לא, זה ישן. אוקיי. אני אחפש לכם בדיוק מה הוא חולה, חכו. לא יודע, פרקינגסון או משהו אחר. שנייה אחת, ביל. בואו נראה. וואי, זה היה ביום הולדת של פרס, שהיה עכשיו? נכון? כן, שני שנה. נו, אז מה היה? שראו אותו שם, מה? כן, שהוא ראו אותו רועד כזה, לא יודע מה זה, יש לו דלקת פרקים, לא יודע מה. אבל למה דווקא הוא סובל יותר? אני לא יודע, זה לא, אני לא יודע, לא יודע שהוא חולה בזה, אבל הוא חולה. נניח פתחה שכן, למה הוא סובל יותר מאשר זקן אחר? זה תלוי, אם אצלו הם מחויבים ואצל... מי סבל יותר מהבדידות שלו? הזקן שגר בבית אבות או דודו טופז? כשאמרו לו שמבטלים לו את התוכנית טלוויזיה. מי סבל יותר מהבדידות שלו? דודו טופז. נכון? איך אנחנו יודעים שהוא סבל יותר? אנחנו לא באמת יודעים, אבל לפי איך שהוא התנהג זה נראה שהוא סבל יותר. ללכת, לפגוע באנשים, ובסופו של דבר עוד להתאבד מכל הסיפור הזה. טוב, זה אומרים שזה הכדורים שלו. לא משנה, אז למה הוא לקח את הכדורים? ולמה הוא לקח את הכדורים? כי הוא סבל יותר, זה אותו דבר. כן. מה אני בא לומר? יש אנשים שמקנאים בראש הממשלה. יש לו 80 אלף שקל חשבון מים, יש לו עכשיו בית 690 מיליון, הוא רוצה לסדר לו. הוא מלך ישראל, הוא מציל אותנו מהגרעין האיראני, יש לו עכשיו בית לפאה. מה הוא לא יודע? עכשיו מתישהו זה יחזור לו בסיבוב. זאת אומרת שיש לו מלא חרדות, ככל שיש לו יותר רצונות, כך הוא מלא בחרדות. אוקיי, יותר רצונות... את יודעת איך זה ישפיל את ראש הממשלה, שאת כאילו מה יקרה אם יום אחד לא יהיה לו את ה... הוא כאילו ככל שהוא יותר ממריא לשמיים, הוא יותר בחרדות, יותר בלחצים. ככל שהוא רוצה יותר. למה הוא לא מתפקד? מרוב הלחצים שלו. רגע, מה, הוא לא מתפקד? הוא מתפקד. איך קראת שהוא לא? כל פעם שהוא מוצא כסף, הוא לוקח אותו בשבילו. מאוד מתפקד. תלוי במה. טוב, בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שזה דבר תמורה דבר. עכשיו, מה אני מנסה לומר? את, כבן אדם, יש דברים שנראים לך כברורים מאליהם, שכשאת ילדה, את לא מסוגלת לעשות אותם. לדוגמה, ללכת. כשאתה ילד, אתה לא יודע ללכת, אתה לא יכול ללכת. אומרים לך, תגיע למעלה, תביא לי מזה, אתה לא יכול להגיע, אתה לא מגיע. עכשיו... אבל אין לך את המושג של טוב ורע. בדיוק, אבל כשאתה ילד, עוד אין לך את המושג. אתה כאילו יודע שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול, אבל אתה עוד לא יודע כמה אתה לא יכול. ואז אתה יכול, ובהתחלה... רגע, לא, ואז אתה יכול, ואז בהתחלה אתה אפילו שמח. אתה אומר, אני כבר יכול להגיע לבד, אני יכול לבד, אני רוצה לבד, אני יכול לבד. אז אתה שמח, כי התמלא לך חיסרון. אז מה קורה עם הזמן? ואז עם הזמן אתה גם מפסיק להתלהב מזה, אתה לא אומר, וואלה, איזה כיף לי שאתה יודע ללכת, לנסוע בלי גלגלי עזר. כאילו, בסדר, אתה שמח מזה שאתה יודע לנסוע בלי גלגלי עזר, כאילו,
למה זה אמור לשמח אותך? אבל מה יקרה ביום שתתחיל להביט 70 משקל, ואז אגיד לך, אדוני, אתה צריך ללגע לעזר. עכשיו אתה צריך תהליכון שהיית ילד והשתמשת בו, עכשיו תתחיל להשתמש בו עוד פעם. הוא יותר גדול, אתה צריך עכשיו הליכון. אתה אומר, מה הליכון? איזה הליכון? אני רוצה ללכת לבד. אדוני, אין לך יכולות, תתחיל ללכת עם הליכון. ואז אתה מושפל ברמות חבל על הזמן. זאת אומרת, זה תמיד עניין, זה תמיד ביחס ל... כפי כמה שהיה לך מחויב, הדברים קודם. ואם אני אבין את זה עכשיו באמת, אז... יהיה לך פחות גרוע בהמשך. ואת גם תאריכי יותר את מה שיש לך עכשיו באופן יחסי. כי את יודעי שזה לא מחויב שתהיי מסוגלת לקום, לא מחויב שתהיי מסוגלת להתהפך על הצד, לא מחויב, שום דבר לא מחויב. אז הבית מסוים, את תאריך יותר את מה שיש לך, הבית אחר, אתם תפחדי פחות מזה שלא יהיה לך, כי את אומרת, טוב, אבל זה לא מחויב. יכול להיות שאם אני אאריך יותר את מה שיש לי עכשיו, אחר כך שאני אאבד את זה, אז אני... יכול להיות שאם אני... לא, אבל את תאריכי את זה, לא, אבל לא, אבל היום את אפילו לא מעריכה את זה בכלל, כאילו מרוב שזה מחויב לך שאת תהיי מסוגלת לעשות דברים מסוימים, את אפילו לא מעריכה את זה שאת מסוגלת לעשות אותם. נכון. האם את מעריכה את זה שאת מסוגלת לקום המיטה לבד? לא. לא. הרבה דברים כמובן. אם נגיד היית נפצעת באיזה תאונה, ולא היית יכולה לקום מיטה לבד, ואז פתאום היית אחרי שנתיים, טיפולי פיזיותרפיה יכולה לקום, היית מעריכה את זה, עד שהיית שוכחת את זה, ואז הוא מזכירים לך את זאת פעם שאת נהיית זקנה. נכון. ומה זה המנגנון של השכחה? מה שמקיים את המשחק? כן. עכשיו, אז אני אומר עוד פעם, אז מה זה פחד מזקנה? מה את מבינה? שזה כל הדברים שאני לא רוצה לראות. כל החסרונות שאני לא רוצה להתמודד איתם. למה את לא רוצה להתמודד איתם? כי נהיה מושפלת. למה? כי הם מזכירים לך את מה שאת באמת. זה לא כל האמת מה שאמרתי עכשיו, אבל אני אגיד את זה עוד פעם. כל מה שאני באמת. את בסך הכל כלום. אפס. לא שווה גרוש, לא מביאה לאף אחד תועלת. אין שום סיבה למה את חיה, כבר היה עדיף שתמותי וזהו. עכשיו, כל הדברים האלה, מתי תרגישי אותם? כשתהי זקנה. נכון. כי כשתהי זקנה, את כבר לא תביא תועלת לאף אחד, את לא שווה כלום, את לא יכולה לעשות שום דבר, את לא מועילה לאף אחד, את לא עוזרת לאף אחד, רק עלוקה על אחרים, אחרים צריכים לטפל בך. כאילו, איזה תועלת מביאה לעולם? כאילו, מה, את סתם תפיל. כבר עדיף שתמותי וזהו. ואז יחגגו כשתמותי, יחגגו שיקחו את הכסף שלך וחלקו את הלכים. כן, אבל עכשיו זה טפילים הם כל הזמן חיים, אתה יודע. כן, אבל לא משנה, רק בא להגיד בתפיסה, שאת לא מוכנה להיות כזאת. אז זה עניין של תפיסה. צריך לשנות את התפיסה. שני את התפיסה. זה עובד לשנות את התפיסה? גם להבין את זה, גם להבין את הדברים האלה, גם כשאני אבין את זה ואני אגיע למצב שאני אהיה חסרת ערך וכלום ו... כן, כן. כן, עכשיו מה יקרה אם נגיד לדוגמה, עכשיו, למה אמרתי שזה לא מדויק מה שאמרתי קודם? כי כשאת זקנה, זה לא באמת מגלה לך מי את באמת, כי את לא באמת חסרת כל משמעות. כי מי שאת באמת, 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 זה בכלל אלוהים. יש ברבי נחמן סיפור שאומר כזה דבר, הוא אמר, כל צדיק יש לו את התכונה שייחודית לו. יש צדיק שמומחה בלהיות שמח, יש צדיק שמומחה בזה, יש צדיק, כל אחד מומחה במצווה אחרת. הוא אומר, ואני, יש לי ענווה יותר מכולם. למה? הוא אומר, אני, מה זה ענווה? ענווה זה לחשוב שאתה כלום. הוא אומר, אני חושב שאחרים כלום. אז בגלל שאני חושב שהם כלום, אני כאילו מוציא אותם מדי חובת מצוות ענווה. במקום שהם יחשבו שהם כלום ושיהיה להם ענווה, אני חושב שהם כלום, ואז אני כאילו מקיים את מצוות הענווה במקומם. אבל אז הוא אומר, אבל מי אתם חושבים, אבל מה אתם חושבים שאני חושב שמי יותר כלום, אני או הם? זאת אומרת, אני יותר כלום מהם. כאילו, למרות שאני חושב שהם כלום, אני עוד יותר כלום. מה הוא בא להגיד בזה? הוא בא להגיד בזה שככל שאתה יותר כלום, אתה כאילו יותר משהו אמיתי. כאילו, כי להיות כלום כלום, זה כאילו להיות השלם. כאילו, כשאתה אומר אני כלום, כי אם אתה כלום, אז אתה כאילו יכול להיות כל דבר. אתה כאילו... אם אתה אומר, אני בן אדם חכם, אז מה תשם אותי החכם? הלך עליך. אני בן אדם מוצלח, מה תשם אותי המוצלח? אני בן אדם זה, מה תשם אותי החכם? זאת אומרת, אני כלום, זה בעצם להגיד, אני יכול להסתדר בכל מצב, זה בעצם להגיד, אני זורם במציאות יותר. ככל שאתה כלום יותר גדול, עכשיו הזקנה, עכשיו רוב האנשים חיים הפוך, רוב האנשים אומרים לא, אני צריך להצליח, אני צריך פה. אז רוב האנשים שסובלים הכי הרבה זה אנשים גאוותנים? לרוב? כן. אנשים שהם לוקחים תארים. שהם חושבים שזה חייב להיות ככה, כן. ואם אתה דוקטור לזה ולזה ולזה, אתה סובל בדרך כלל יותר. למרות שזה גם קצת מתקזז ככה, כי אתה אומר, טוב, לפחות עשיתי משהו עם עצמי. אבל אז אתה גם מושפע עוד יותר, כי אתה אומר, תראה כמה למדתי ובכל זאת זה לא עוזר לי. נכון.
אחים יותר חזקים ממך. עכשיו, מה יקרה, מה אחד הדברים שאנשים מפחדים שיקרה כשהם יהיו מבוגרים? להיות סיעודיים. להיות חסרונים וסיעודיים. נכון? אבל מה האמת? יש כאלה מעדיפים למות. מה? יש כאלה אפילו מעדיפים למות ולא ליפול לנטל על המשפחה או כל מיני כאלה. אבל מה האמת? שגם היום אתה סיעודי. למה גם אתה סיעודי? אתה לא יכול ללכת בלי נעליים, אתה לא יכול להסתדר בלי אוויר, אתה לא יכול להסתדר בלי חמצן, אתה לא יכול להסתדר בלי אוכל, אתה לא יכול להסתדר... אלא מה, שכולם סיעודיים כמוך, אז לא טוב, אבל כולם סיעודיים כאלה. היחס הוא שונה. אבל מה היה קורה אם כל האנשים בעולם לא היו צריכים לאכול, ורק אתה צריך לאכול? הייתי אומר, מה, אני חולה במחלה, אני כבר צריך לאכול, צריך לאכול. אני אומר לך, טוב, כולם חולים בזה, טוב, אז זה בסדר. אבל רגע, אבל אם בן אדם, נגיד ניקח דוגמה, בן אדם נגיד שצריך לאכול כדי לחיות, זה מחלה סיעודית? לא, כי כולם חולים. נכון, אבל אם נגיד אומרים לו, טוב, אתה גם צריך לך כל יום 30 כדורים, אמר, תראה איזה חיים קשים יש לי, אני צריך 30 כדורים. ואם יגידו לו, טוב, אבל כולם צריכים 30 כדורים. אז זה בסדר. אז מה נסגר פה? זה בסדר או לא בסדר? זה בסדר שאתה צריך לך 30 כדורים, או שאין לזה שום משמעות בכלל? אין לזה משמעות, רק ביחד. עכשיו, אם אתה זוכר שאין לזה משמעות, אז אתה חווה את הכל אחרת. עכשיו, אם אתה זוכר כבר עכשיו שיש לך צמצומים וחסרונות וכו' וכו' וכו', אז מה יכול להפתיע אותך שתהיה מבוגר? זה אותו דבר בדיוק. חסרונות אחרים, תשובות אחרות, רצונות אחרים, ביחס לזה, ביחס לזה, אותו סיפור, בכיוונים אחרים. כן. הבנו את הסיפור. זאת אומרת שאם אתה בעצם תראה איפה אתה זקן כיום, איפה הדברים שאתה פחד שיקרו לך שתהיה זקן, איפה כבר כיום, איפה כבר כיום. תחיל להתכונן מהיום. נכון. אבל זה גם בעיה. מה בעיה? להתכונן ולסבור. אל תתכונן, עזוב, אל תתכונן, אל תתכונן. זה גם משנה. מה האמת שהוא צודק? מה האמת שהוא צודק? כי הוא אומר, כי אם מעכשיו אתה תתחיל לראות איפה יש לך חסרונות, גם זה בעיה. נכון, גם זה בעיה. תבחר מה אתה מעדיף. אתה מעדיף לשלם את זה בתשלומים בסוף החודש, או לשלם את זה במזומן מראש. אבל תמיד... לזכור זה כבר להיות זקן. זה נכון. אתה כבר נהיה זקן לפני הזמן. מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לזכור. השאלה אם זה רע או לא רע. שנייה ל� יפה, עכשיו תקשיב. טוב. אתה קונה מוצר, עולה לך X כסף. עכשיו, אתה משלם אותו באשראי. עכשיו, מה עדיף? כשאתה קונה את המוצר, עדיף לזכור שבסוף תצטרך לשלם את זה או לא? אתה יכול להגיד, עזוב אותי, אם אני עכשיו קניתי את המוצר ואני אחשוב על זה שאני צריך לשלם אותו, אני לא יענה מהמוצר. עדיף לשלם במזומן. בסדר, אם אין לך את המזומן. לא, עדיף לשלם במזומן, נקודה. ואם אין לך את המזומן. לגבי הדוגמה הזאת, עדיף לשלם במזומן, כשהרגע מגיע, זה... אתה צודק, נכון. אבל אם אין לך את המזומן, מה אז? אז אם אין מזומן, מה זה קשור? אז תתאבר וזהו. תקשיב לרגע. לא הבנתי את השאלה. טוב, אני אשאל אותך, תקשיב. לא, תחזור. אני אחזור לשאול. אז תקשיב רגע, בלי התחכמות. לו יצויר שבן אדם מגיע למצב שהוא קונה באשראי, האם עדיף שהוא יחשוב כמה זה עלה לו, שהוא צריך לשלם את זה בסוף, כן או לא? בבית מסוים, עדיף שלא יחשוב, כי הוא אומר, אם אני כל הזמן אחשוב כמה זה עלה לי, ושאני בסוף צריך לשלם את זה, איך אני אהנה מזה? מצד שני, אם אתה לא תחשוב על זה, בסוף אתה תגיד, מה, אני צריך לשלם את זה? איך צריך לשלם את זה? אבל אתה לא זוכר שקנית? אותו דבר, אם אתה מראש אתה צעיר, אתה תחשוב שבסוף אתה זקן ואתה צריך למות, וזה כאילו יהיה לך פחות כיף לחיות, מצד שני, זה לא יפתיע אותך, זה לא בא לך לבום. אבל אם אתה תהיה צעיר ותגיד, אני אהיה צעיר, אני צעיר לנצח, צעיר לנצח, צעיר לנצח, פתאום אתה תהיה זקן, אני זקן, מה זה זקן, איך נהייתי זקן? מה, לא ידעת? למה צעיר לנצח? מה קשור צעיר לנצח? אני פשוט מעדיף לא להיכנס לשם עכשיו. אבל אתה בכל מקרה תגיע לשם, זה כל הקטע. אני אגיע לזה ואני אשלם על זה אחר כך. בסדר, שלום. מה האמת? שאתה צודק. אתה יכול לבחור, אתה יכול לבחור, להגיד, אני לא רוצה לחשוב על זה עכשיו, שנדבר. זה נכון. אני מדבר על הזקנה, לא על האשראי. על הזקנה, על הזקנה. אשראי זה משהו שהוא רשום, זה מעולה, אני לא... קשה להשוות אותם. יותר בטוח שאתה תהיה זקן, מאשר שתצטרך לשלם את האשראי. האשראי אולי החברה תקרוס, אבל זקן אתה בכל מקרה תהיה. אין אפשרות שלא תהיה זקן, אם כן תמות קודם, ואז עוד יותר גרוע. השאלה בכלל, אם מלכתחילה, אם זה מדאיג או לא מדאיג, יש אנשים שהם לוקחים את הזמנה בתור דבר רע, ואז כדאי להם להתחיל לחשוב על זה. נגיד שאת נכנסת לבית מלון, עכשיו את נכנסת לבית מלון, ויש לך תיקים. ואז את לוקחת את התיקים, ונגיד, את כל התיקים, נגיד, מפזרת בחדר. את זוכרת שאת אחר כך צריכה לאסוף אותם? לא.
מה את מפזרת? אתה צריך לאסוף אותם להחזיר את זה חזרה. עכשיו את שם, איפה זה? איפה זה? שלא שכחתי. למה את מפזרת אותם? עכשיו, מה יקרה אם אתה תגיד, כל הזמן תחשוב על זה מראש? תגיד, טוב, אז אני כל הזמן כבר צריך להתכונן לצאת, אז אי אפשר ליהנות. עכשיו, כמה פעמים במשך היום את נגיד חושבת על זה שאת יום אחד תמותי? מה יהיה אחרי שתמותי? וכל הדברים, כמה את חושבת על זה? לא חושבת על זה רוב הזמן. מה יקרה שיום אחד תצטרכי להגיע לרגע הזה? תגידי, מאיפה זה בא לי עכשיו? נכון, אבל אפשר להגיד את זה על כל דבר. זה נכון. אבל מה יקרה, לדוגמה, נגיד בבוקר, שאת כאילו מתעוררת, כאילו תחשבי על זה, כאילו תדמיינת החיים שלך רצים קדימה, ואני עושה, ו... אבל זה בדיוק. ובסוף אני צריכה למות. כאילו תחשבי על זה, תחשבי על זה, תחשבי על זה. נכון, אם בן אדם הייתי חושבת על זה כל הזמן, אז הייתי מעדיפה להתמודד עם זה עכשיו ולנסות לפתור את זה. לא, אבל יכול להיות שאין לזה פתרון, אבל אם את תדעי את זה... זה סוג של פתרון. אבל אם את תדעי את זה, אתה הרבה פעמים אותי רגועה. נכון. השאלה, כמה זה מציק? כמה זה מציק? אם אני חושבת, על זקנה, הרבה... לא, אני אומר, מה היתרון שבזה? אני אומר, זה גם מכניס אותך לפרופורציה. מה היתרון של? זה גם, אני אומר, גם מה היתרון בלחשוב על זה? לא רק תחשוב על הזקנה עכשיו, בשביל שלא תופתע מחר. אני לא אומר את זה. לא, אני אומר, יש עוד יתרון. שעכשיו תאריך יותר את הדברים שקיימים? יש עוד יתרון. שאתה פחות תפחד ממה שאין לך היום, כי אתה יודע שבכל מקרה זה יקרה לך מחר. אוקיי. יש הרבה יתרונות. יתרון אחד, שאם תחשוב על זה היום, אז אתה פחות תפחד מזה מחר. אם אתה מפחד מזה מחר, תתחיל לחשוב על זה היום. יתרון שני, אם אתה תחשוב על זה שמחר לא יהיה לך, אתה תאריך יותר את זה שיש לך היום. יתרון שלישי, אם אתה תחשוב על זה שמחר לא יהיה לך, יהיה לך פחות רע מזה שהיום אין לך. אז אם כל כך... רגע, תעצרי. אם בדוגמה נגיד את הולכת ברחוב ואת נופלת, ונגיד את, למה אני נופלת, רגע, תקשיב, שתהיה מבוגרת, בכל מקרה תלכי ברחוב וטיפלי. אז בכל מקרה צריכה להגיע למצב הזה, אז מה את כועסת כל כך? באמת, מה, בכל מקרה לא משנה מה אני עשה, אני בסוף הגיע לשם? כן. אוקיי, אז בסדר, זה מה יש. כמו שדיברנו קודם איתו, על הקטע של האבא, שרוצה שהבן שלו יעזור לו מהתרופות. אבל מה האמת? שלא משנה כמה הוא יעזור לו, בסוף יהיה מצב שהבן שלך כבר לא יכול לעזור לך. אם אתה זוכר את זה, אז אתה פחות רע לך מזה שהוא לא עוזר לך. אז אם כל כך הרבה יתרונות בדבר, למה בן אדם כל כך לא רוצה לחשוב בכיוון הזה? יש בזה גם חסרונות. מה החסרון? כי אתה מעכשיו צריך להקצין את הרע שעוד לא קרה, ולהתחיל לחשוב עליו, ולהתמודד איתו, ואין לך כוח לזה, ואתה מפחד מזה, ואתה לא רוצה זה, ולא רוצה שם. אתה אומר, עזוב, עזוב, תן לי לך, לא רוצה לחשוב על זה. עד כדי כך שאפילו כשאתה זקן, אתה עושה ניתוח כדי לראות צעיר. אתה לא מוכן בשום פנים ואופן לקבל את זה שאתה זקן. אוקיי, אל תקבל. אני מנחם את עצמי ככה, אני בכלל חושב שעד שאני אהיה זקן, כבר... ימציאו תרופה שיכלו לנצח. כן! כבר יהיה איזה ניסיון כזה שמכניסים, אבל הוא אחווה, אני אחווה, ואז אני אמצא את מעיין הנאורים, אבל מה הוא לא יודע? מה שדיברנו פה בהתחלה, שאם יגלו סוד שאתה חי לנצח, הוא ירצה למות. את זה הוא לא יודע את זה, הוא אומר, לא, מה פתאום, אני עד שאני אהיה זקן, כבר חמשו תרופה שיכול לנצח. בסדר, אוקיי, חכה. אבל זה עכשיו, חד משמעית, קובע, תקשיב, אני לרגע אחד... שלחמת את הזקנה, מיותר. אם מה שאמרתי, בהנחה שזה באמת יקרה, אז מיותר. לא צריך לחכות. תראה, מה האמת? שיכול להיות שאתה גם תתחיל לתכנן מה תעשה בזקנה, ותתחיל לחסוך כסף לזקנה. נגיד שבן אדם חוסך לפנסיה, חוסך לזקנה, ויכול להיות שהוא מת שהוא צעיר, והוא איזה טיפש, הוא גם מת, גם לא ישתמש בכסף. ברד, אי אפשר להשתמש בו. תבין, הרי גם שאתה, נגיד בן אדם נגיד חוסך לפנסיה. עכשיו, מה הוא חוסך? כשהוא יהיה זקן, שיהיה לו. אבל מה האמת? שלא משנה כמה כסף תחסוך לפנסיה, עדיין יהיה חסך הכסף. למה? כי תמיד תרצה יותר. אין אפשרות שלא תרצה יותר. ואם יש אפשרות שלא תרצה יותר, אז זה גם לא משנה אם תהיה לך פחות. אז אתה חוסך, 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 חוסך. מה זה נגיד חיסכון לפנסיה? חיסכון לפנסיה זה כאילו כדי שכשתהיה מבוגר, יהיה לך כסף. שתרגיש יותר טוב. אבל מה אתה בעצם מפחד? אתה מפחד שלא לך כסף, אתה מפחד שלא יהיה לך את מה שאתה רוצה. שלא יהיה לך את מה אתה רוצה. יפה, אבל מה האמת? שלא משנה מה תעשה, בסוף לא יהיה משהו שאתה רוצה. לא משנה, עכשיו את זה, בסוף יהיה משהו שאתה לא רוצה. ואם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, ישעמם ממך, ואתה תרצה למות מזה שמשעמם ממך. זה לא משנה, כאילו, אתה בסוף בכל מקרה תרגיש רע, אז מה אתה כל כך הרבה חוסך? זה נכון. גם זה נכון בבית מסוים. כל דבר הוא גם נכון, אלא מה? שמצד שני, אם אתה תחשוב מראש על זה שאתה תהיה זקן, זה ייתן לך פרספקטיבה נוספת, זווית נוספת. זה כמו... עוד דוגמה שאולי זה נותן לך, מה שעוזר לך שאתה חושב על איך שאתה תהיה זקן ושאתה תמות, מה שזה נותן לך, שזה עוזר לך לא להיאחז
במה שיש לך עכשיו. כאילו, כשהמוח שאומר לך, איזה כיף לך שיש לך ככה וככה, אתה אומר, מה זה כיף לי? מה, אתה לא רואה שאומר, תקחו לי את זה? מה, אל תתלהב מזה יותר מדי. אז אתה פחות לחוץ מאולי ייקחו לך את זה. אבל למה לרסן את ההתלהבות? למה אי אפשר להתלהב? אל תרסן. תתלהב. אבל זהו, זה... שתתלהב. אבל זה המצוינות, זאת הפיצוניות. אני רוצה להתלהב עד הסוף ולא לשלם על זה, אפשר? זה, אני רוצה את זה. מה, אי אפשר? בשביל זה צריך לתכנן את כל המערכת מחדש. וגם זה לא יעבוד. אי אפשר, זה מחויב. מה זה את כל המערכת? צריך להיות אלוהים ואז לנסות ליצור עולם אחר. ככה המערכת מושתתת, אין מתנות חינוך. אני לא מסכים על זה. אוקיי. תסבור. זכותך אפילו לא להסכים על זה. מה טוב, איזה טוב יוצא לו מזה שהוא לא מסכים עם זה שאין ארוחות חינם ושהוא חושב שאפשר ליהנות בלי לשלם. שכשהוא נהנה הוא אומר, וואלה, צריך לדפוק את המערכת, זהו, עכשיו רק טוב לי. מה רע יוצא לו מזה שכשהוא משלם, הוא אומר, מה? אני משלם? מה פתאום? חשבתי שזה בחינם? לא, אבל... יש פה עניין של להיות לוזר, שאתה מתלהב ואתה חושב עכשיו, טוב, אל תתלהב יותר, זה דפוק. זה גם לוזריות מסוג מסוים. גם נכון. זה כאילו... מה האמת? אתה לא נהנה עד הסוף. מה האמת? מה האמת? שגם זה נכון. נכון, זה גם נכון. מה הכי טוב? אין הכי טוב. תבחר מה אתה רוצה. אני רוצה להתלהב עד הסוף. תכף זה לא משנה, כי תמיד יש תשלום במילא. אתה תעשה מה שאתה רוצה, זה השורה התחתונה. רק תדע מה זה עולה לך. מי אמר את זה? מי אמר את זה? שלמה המלך. מה הוא אמר? מה הוא אמר? הוא אמר, בוא נגיד לך מה הוא אמר, אני אקריא לך את הפסוק, יש פסוק בתנ״ך שהוא אמר את זה. יש ספר של שלמה. מה, גם הוא סבל? הוא סבל שבזה גורם מה שאתה חושב. הוא עוד המלך, אפשר. בואו נביא לך את הפסוק ותראה מה זה. טוב, בכל מקרה, לא רוצה לפה את הפסוק, אבל יש איזה משפט ששלום המלך אומר בסוף ספר קהלת. איך הפסוק? מה הפסוק אומר? סוף דבר הכל נשמע? כן, לא, בואו נראה את הפסוק הזה שנייה. לא. זה פסוק. מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום? מה זה פסוק? הנה, לא, יש פסוק אחר. זה כתוב בפרק, בספר קהלת, בפרק י"א, בפסוק ט'. מה זה פסוק ט'? פסוק ט' זה אומר הפסוק ששלמה מלך כתב אותו כסיכום של הספר. הוא כאילו כתב ככה וככה וככה והמון תיאוריות, ובסוף אחרי כל התיאוריות הוא נתן את השורה התחתונה. מה הייתה השורה התחתונה שלו? כזה דבר. שמח בחור בילדותיך, ותיווכה ליבך בימי בחורותיך, והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך. כאילו תעשה מה שבא לך בראש, תשמח שאתה ילד ותהנה מזה שאתה בחור צעיר, ותלך בדרכי ליבך, תעשה מה שאתה רוצה ובמראה עיניך, זה מה שאתה רוצה. ולבדה, כי על כל אלה ויחה עליהם המשפט. כל זה תשלם? אבל בסדר שאתה צריך לשלם על זה, בסוף יבדקו אותך. זה השורה התחתונה, כאילו תעשה מה שאתה רוצה, רק תלך את זה לפי. זה הכל. כיסר, טק. זה ממש דפוק. כן. אוקיי, סוף לא נחמד. תראו, יום אחד... גם בעולם הבא זה ככה? כן. אני ממליץ לכם באופן אישי... אני ממליץ לך באופן אישי... להתמודד מעכשיו? לא, לקרוא את ספר קהלת. באתר שלי, נכון לעכשיו, יש גם אמרים שלי, פלוס את ספר קהלת. זה ספר, זה התוכן היחיד שיש באתר שהוא לא שלי. ספר קהלת, אם תחפשי זה קהלת, תגיעי לספר קהלת, קוף למד ה' תף, קוף למד ה' תף, קהלת. מה לומדים שם? קוף ה' למד תף. אפשר להגדיר מה שלומדים שם? בלי רב. כן, שם זה ייתן לך פרספקטיבה, כל מיני פרספקטיבות על החיים, כן, אמת. פרספקטיבות של מקוות? כן. מה אתה רוצה להשיג? אני לא נראה לי שהוא יקבל את מה שאתה רוצה. עוד פעם אתה מתאר אותה, אני אסביר לך, תקרא, תראה. פשט עוד רש, גם דרשת. מה? זה לא משנה, זה ייתן לך זווית חשיבה. אם תחפש את האמת, אתה לא צריך לקרוא את הספר, אתה לא צריך כלום. אם אתה לא קורא את האמת, תקרא את הספר, אולי זה ייתן לך עוד זווית. טוב, הבנו, כן, דבר. מה ההוכחה לכך שנגיד,
אני תופס את זה כחיסרון בגלל החברה. במוגבלות מסוימת, נגיד, של האוכל, מזון. התלות במזון. מה ההוכחה שזה בגלל... שמה? נגיד, אדם עכשיו תלוי במזון. אוקיי. דוגמה. כן. אז עכשיו... בן אדם לא תלוי במזון. עצור, זה לא נכון, אז זה לא. בן אדם תלוי ברצון שלו, שאמרו לו שהוא חייב משהו מסוים, ושהוא חייב מזון כדי להשיג את זה. כן. אז מה השאלה? לא, קודם נאמר... שלמה האדם לא תופס את זה כמוגבלות? כי מקובל בחברה... אני לא אמרתי שהוא לא תופס את זה כמוגבלות. הוא תופס את זה כמוגבלות, רק הוא לא מתלונן על זה, הוא לא חווה את זה כמוגבלות גדול. נכון, אז זה אני שואל. לא מתלונן על זה... כי אין לו הרבה יחס לאחרים. מה הוכחה שזה יחס לאחרים? אולי הוא חושב שזה הכרח, בלי קשר לאחרים. גם הוא היה לבד, אולי הוא חושב ככה. מה גורם לנו לחשוב שזה הכרח? שהוא רואה שכולם ככה. למה, אם הוא היה הוכחה, תבדוק. אני חושב אולי בלי שזה תמיד הוא רואה... נתתי לך דוגמה. אם נגיד אתה היית צריך לאכול, אף אחד לא צריך. מה היית חושב? ידמור, למה רק אני צריך לאכול? איך אני יודע? שאם אומרים לו אתה מוכרח לעשות משהו אחר, הוא אומר למה אני צריך לעשות את זה? לא רוצה. אם נגיד לו, טוב, כולם עושים את זה, טוב, בסדר. אם היו אומרים לך, תעבוד כל חודש, ניקח חלק מהמשכורת שלך, ניתן למישהו אחר. היית מוכן? לא. אם אומרים לך, כולם עושים את זה, קוראים לזה מס הכנסה, אתה אומר, טוב, בסדר, זה מוכרח. אולי. כן, אבל לא. למה? אם אומרים לך חלק מופיעים, אתה אומר, למה אני כן? אם אתה אומר, אף אחד לא גונר, אז גם אתה לא. לא, אז ההסבר הוא בגלל שזה מוכרח. לקיום. אה? בגלל שזה מוכרח קיום. בגלל שאני תופס את זה יותר כמוכרח הקיום. לא בגלל שבחברה מקובל. אבל אתה צריך להתלונן, למה אני חייב, למה כדי להיות קיים אני חייב את זה, זו השאלה. מה? למה אני לא יכול להיות קיים בלי זה? אז השאלה היא, אוקיי, אז למה אני חייב להיות קיים בכלל? כאילו, למה אני בשביל להיות קיים אני חייב את זה? כי את הקיום כבר אני תופס כהכרח. אני אומר בעיקרון, אתה לא מתלונן על זה שאתה צריך לאכול כדי להיות קיים, כי אתה אומר, אוקיי, אז מה, כולם צריכים לאכול כדי להיות קיים. זו, אני לא מבין למה זה, אני חושב שההסבר יותר כי... הוא רואה שזה אילוץ של הקיום שלו. ואיך הוא חושב, מה גורם לו לחשוב שזה אילוץ? גם היה בעיר היה אוכל, הוא ביקש לחברה. אבל מה גורם לו לחשוב, למה? ובן אדם לא יכול לדמיין את עצמו בלי אוכל? אתה יודע שגם כיום אנשים מנסים למצוא פטנט לא לאכול? גם כיום, בן אדם טס לחלל, מנסים למצוא איזה פטנט לא יכול לעשות בלי לאכול. כן, אבל אני אומר, זה שלא הוא מלין על זה, זה לא בגלל שכולם אוכלים. אלא בגלל... זה שהוא מלין על זה פחות, זה בגלל שבאופן יחסי הוא לא חושב על האופציה לשנות את זה. הוא לא חושב על האופציה לשנות את זה כי הוא חושב שזה לא מחויב. נכון. ולמה הוא חושב שזה לא מחויב? כי... למה הוא חושב שזה כן מחויב? כי הוא מתרגל לזה. נכון. הוא לא ראה אופציה של... הוא רואה פחות אופציה. מה האמת? שגם זה נכון, שאם בן אדם עושה משהו הרבה פעמים, הוא כבר הופך את זה למחויב. גם אם הוא יהיה על כיסא גלגלים, אז בהתחלה הוא יתלונן, אבל אם זה יהיה עוד ועוד ועוד ועוד, הוא יתרגל. זה נכון? אלא מה שכן.